חשוב ללכת. ללכת זה ספורט. זה גם כיף. ומדברים בזה. למה חשוב ללכת? שומרים על כושר. אז ספורט זה... ומרגישים את הרוח. וזה כיף. חשוב ללכת ברגל בגלל שזה פחות מזהם. וזה טוב גם לגוף והנשמה. חשוב ללכת בגלל שזה ספורט וזה לא מזהם את הסביבה. חשוב ללכת ברגל בגלל שזה זה במקום באוטו, שזה כאילו זה כמו ספורט, זה יותר ספורטיבי וזה יותר טוב לגוף וזה גם בריא. חשוב ללכת ברגל כי זה ספורט. חשוב ללכת ברגל כי במכוניות יוצא גז, והגז לא טוב. למה חשוב ללכת ברגל? חשוב ללכת ברגל בגלל שגז שיוצא ממכוניות כל הזמן מזהם את הסביבה. ואם כל אחד ילך, לא ילך ברגל ורק במכוניות, אז יהיה הרבה גז שמזהם את הסביבה והעולם מתחמם. כי המכוניות יוצאות גז וזה מזהם את הסביבה. חשוב ללכת לבית ספר ברגל בגלל שלנסוע זה מזהם, כי הגז של המכוניות לא טוב לסביבה, וגם כי ברגל זה יותר בריא לנו ולגוף. חשוב ללכת ברגל לבית ספר בשביל לא לזהם את הסביבה. חשוב ללכת ברגל לבית ספר כי זה כאילו אם נסיעים במכוניות זה כאילו מרעיל את האוויר וזה, וגם ברגע זה בריא, לא מרעיל וזה, וזהו. חשוב ללכת ברגל לבית ספר כי מכוניות מזהמות העולם. חשוב ללכת ברגל לבית ספר כי זה בריא. חשוב ללכת ברגל לבית ספר כי זה בריא. אוקיי. מכל הרמה בשביל. כדאי לא לבזבז אנרגיה. אוקיי, תודה. פה. לא יודע. כי עושים איזה ספורט. פה. כי זה חשוב לגוף. פה. לא לזה להתפדור. כתוב. חשוב ללכת ברגל כי כשעושים זה רכוניות, חשוב שבדרך שזה מזהם את הסביבה. פה. לא, רגעים עליהם. פה. כי זה עושה ספורט ומייחד מזהמות את הסביבה. פה. למה כדאי ללכת ברגל? דבר ראשון זה נורא חשוב לבריאות ולספורט, ודבר שני גם זה אם נוסע באוטו זה די מזהם את הסביבה. למה חשוב ללכת ברגל לבית ספר? כי זה ספורט. חשוב ללכת ברגל לבית ספר כי זה פחות מזהם, זה מבזבז פחות דלק, שמבזבז פחות כסף, זה עושה ספורט ויהיה לך רגעים עם עצמך. למה חשוב ללכת לבית ספר ברגל? כי זה טוב לבריאות. חשוב ללכת ברגל לבית ספר כי דבר ראשון זה חשוב ממש לבריאות וגם לספורט, וגם אם ניסע במכוניות זה יזהם את הטבע. חשוב ללכת ברגל לבית ספר כי עושים כושר וזה בריא. כי זה טוב לבריאות!